ממדק או ברדק? לכבוד ההלווין ירדנו למטה לשאול את החבר'ה שלנו בקלוברבק, מה הם מעדיפים? משחק או סרט? משחק או סרט? סרט, The Elevator. משחק, נראה לי ליטל נייטמרס יהיה מושלם. מלא דמויות מוזרות, אנושיות ומכוערות ומגעילות והכל. ממליץ בחום. אינסייד, פה אתה משחק ילד, איתני טבע לשונים שדי רוצים לרצוח אותך, כמעט תופסים אותך, אבל לא תופסים אותך. סרט אימה אהוב עליי, סיילנט היל, הקלאסי, וזה הביא לי את ההיבי-ג'יביז. Get Out, בחור שיוצא עם מישהי והוא נוסע לבקר את המשפחה שלה, קם בבוקר ומגלה שניתקו לו את המתן ושהטלפון כבר בלי סוללה, וזה ממש מוביל ומפחיד. Shaun of the Dead, פרודיה על סרטי זומבים, שילוב בין הומור בריטי מגוחך כזה, הוא סרט טוב. סרט, The Shining של סטנלי קובריק. זה סרט אימה פסיכולוגי קלאסי שהוא מתחיל ממש רגוע ומגלים שזה סרט אימה רק כמעט בסוף. משחק אימה שאני ממש אוהבת, זה נקרא ליטל נייטמרס, משחק ממש חמוד וקצת מפחיד וקצת מקריף, וביחד זה שילוב ממש מגניב. סרט, וילג', סרט ממש מפחיד, לא יכולתי לישון בלילה אחרי זה, זה פשוט סרט שגורם לך להישרט מכל בן אדם שאתה רואה.